ניצחון במחזור הפתיחה על אשדוד, ולאחר מכן שלושה הפסדים רצופים. שאלת השאלות, האם אפקט המאמן יעבוד? גם בפעם הזאת, עבור שרון מילר, יצאנו לדרך, מכבי פתח תקווה, במדים הכחולים, לתקוף את השער של מוקדיל, משמאל המרכז שלכם, הנה צעירי כבר מנסה להכניס רגל, ולגנוב את הכדור, מכבי פתח תקווה משתלטת עם אמנור סולומון הצעיר, זה בעיניי גאווה. דיברו שבית"ר ירושלים, בגלל זה הוא התפטר.
בסוף אנחנו עונה, אתה לזכור שגם במקרה הזה אני צודק. שלנו אלה ש...
לשלב אתכם בשידור שלנו, לשאול אתכם, ואם לדעתכם אישה משחק, להתחיל להשפיע, להצביע, להכריע. מסך פרסים. יס פלנט, חוויית הקולנוע הטובה בעולם. הגברים של קסטרו. אין גברים כאלה. בעל עסק, ייכנס בכל שעה לאתר קל עסקים או לאפליקציה ותוכל לקבל הלוואה אונליין לעסק שלך. Yeah.
כמו משחק בתחומה. שמש נשלח, עידן שמש מהיר עם הכדור, דנינו איתו, הנה זגורי בתוך הרחבה. ההגנה של מכבי פתח תקווה מצליחה להרחיק, והנה סוף סוף ראינו משהו שמתחולל באזור הרחבות. עכשיו נראה איזה מצב, התקפה, אבל משהו יפה ב-20 דקות הללו. Come on!
יצליח לעבור את רוברטסון או לא. נראה שרק הוא יכול כמה לחולל את הפעם שכדור מגיע ליוברטסון. נראה שמישהו קורא, הוא מנסה לפחות לפרוץ לעומק, לעשות איזושהי פעולה חיובית. הוא לא מתלהם מסוגל מצד שנקלו בו בינתיים. גם אני לא, אתה יודע, הוא כמו בול יקר, הוא רוצה ביטים בבולים. טעות שם של צעירי, ועכשיו מה עושה מוגרבי? צפוף שם, צריך להעביר את המסירה, אבל צעירי שאיבד את הכדור, מתקן עם טיפול מרשים שמוציא את מכבי פתח תקווה במצב שעשוי היה להתפתח ללא נעים. שמילר עד אתה לא בא לידי ביטוי. בכלל לא. אני רוצה...
את זה. אני
רבי, מעביר את זה, מעניין, לעברו של שלומי אזולאי, שלא מצליח להשתלט על הכדור, וזה היה מדויק יותר. שלומי אזולאי, טבריאני, קפיצת המדרגה שלו, אם אני לא טועה, עשה הפועל כפר סבא, בליגה הלאומית, עם מאמן בשם סלובודן דראפיץ', עוד שחקנים מעניינים בהרכב. ניסיון מרחוק, נגידו במקום. נגידו ביתן שבא למקום. כן. בבקרה. עשה קצת דרך יפה שלומי אזולאי. וכפר סבא, שם, קו חיפה. סטורי ידועה. שבע, בישול שער השוויון למאור בוזגלו בסנט מרי מול סרטנטון בשלב הבתים של הליגה האירופית, נכנס כמחליף, טרף את הקלפים, נניח שרדים רבים של הפועל באר שבע נוצרים, כמובן את הרגע האדיר הזה של יובל שבתאי במדיהם, לא התווסף לעוד רגעים מרגשים, אבל גם רגע אחד משמעותי, יש אנשים שמקבלים שלמה, יוסף מרים פה. ועד עכשיו, לא מוצא את הכדור כאן, נספים. בין כדור הארוך, שלומי אזולאי, עם המהירות ינסה להגיע. גדינו מכניס רגל, קרן לסכנין. שיפור קל במזרק לפחות בניסיון. המחזה הזה של כדור נע מרחבה לרחבה. הניסיון הזה עם זגורי, מקביע את זה, פספוס אחד, ושמש מארבעה מטר, שולח את הכדור מעל המשקוף, פספוס ענק של עידן שמש, אין ספק. לא היה מצב כזה, ואתה איזה כדור, אתה רוצה זגורי, כמה ברגל. אבל לא מצב קל, ועדיין, מה זה לא מצב קל? זה מצב הכי קל, מה מעביר? תראו את הגוף, תראו את הגוף עם הפס נכון, תראו את הגוף שם. לא הגיוני שהכדור הזה לא במסגרת, את זה. זה העידן שמש, טוב לכולנו. וואו. מה יכול לבוא כדור יותר קל מזה? כן, יותר קל מזה זה כדור שטוח ואיטי. אין יותר קל מזה. כדור היה קל, היה איטי, הגיע לו בעיטוי, אנחנו במקום הכל. מרכז הרחבה, הוא הלך, הוא היה חייב להוריד את הגוף שלו. זה הזמן שלנו לשאול אתכם שוב מי הוא איש המשחק שלכם.
סמסו, השפיעו, עשו מפרסים. קנו בטוח יותר בכל העולם ובישראל, עם פייפל. תתחדשו. הטכנאי הגיע מחר, אבל זה נופל על המשחק. בטורנדו תהנו משירות טכנאי בתוך יום. גבולות נועדו כדי לחצות אותם. לי קופר, made to be different. 39 דקות, שרון מימר במכבי פתח תקווה, עינת רשמייך מן הספסל. אז שרון מימר מחפש לשבור את ההגנה של סכנין ומבקש מרומניה פרס למסור למנור סולומון את הכדור, בתקווה שאולי זה יכול להוביל לצהוב השני של אלי אוטמן. שימו לב חברים, הוא גם החליף באגפים בהתקפה בין מנור סולומון לריצ'רד סומה. תודה, תודה. עכשיו סכנין יוצאת קדימה עם וונדרסון. זגורי, מוגרבי פנוי בצד ימין, מקבל עכשיו את הכדור. שמש שם, גם רק בו שחוסם. אוטמן. מוגרבי, אוטמן מבקש, מוגרבי חותך למרכז. מעביר את זה לאזולאי שנכנס ונופל. ויהיה כאן כרטיס צהוב לאזולאי, התחזות. אפילו לא מתווכח עם ליאני. קדימה, דנינו מקדים את שמש, חלילה מקדים את צעירי. מוגרבי,
זה לשלוח את שמש, כדור הזה חזק מדי. מעודד השחקנים שומעו אותו? אני מניח ששומעו אותו בחדר הלבשה, יכול להיות שהוא אמר לכל לא, עכשיו, מה שהוא אמר בזה, שומעו? מחצית שנייה, יצאנו לדרך, בני סכנין, באת ללבוש את האדומה, תתקוף את השער של גיגי, בישרו המרכה שלכם? אתה מבין, ומה מרגיש אותי הכי הרבה? אוי, אתה סוער, אה? אני אגיד לך מה מרגיש אותי, שהקבוצה שלו נראית כמו שנייה, לא הגיע למצד אחד, והוא לא עורך שום שינוי בהחזיק. זאת אומרת שכל הספסל שיושב לא שווה בהם. למה היא במשחק כל כך גרוע? הוא לא מחליף את גרוע למידור, הוא לא מחליף את צ'אמפטר, מה הם שיחקו בו? אני באמצע החצי כבר אני רוצה. שלושה חילופים בדקה 15. אני רוצה את כל השלושה, ואני רוצה את שלושה שחקנים, אני רואה יותר טוב את כל החצי. שלמה, יצאנו אל הדרך כאמור עם המחצית השנייה. אני מניח שמימר נותן צ'אנס של עוד 10 דקות, רבע שעה. יש שם את שלום יואבן, בתור 9 הוא לא תותו מהמידור. הוא נראה עכשיו את אלקיים עם ההגבעה, קנדיל שומט ולוקח. יש את דור כהן, נשמע, זה שחקנים. יש את... זאת אומרת, מימוס, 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 יש את פרסיה לצפתי השני. כן, שחקן הגנה. בסדר, אבל יש פה... יש לו מה לעשות בספסל, כן. יש המון שחקנים. בניגוד... גם בשבילו לראות אותם אפילו, אחרי שאתה רואה את הקבוצה שלך והיא כל כך חלשה, אני מצפה לעשות לתחות שני חילופים במחצית, לזור יותר, לתת אולי עוד יותר עומק בהתקפה, לעשות משהו
אומרים, שמה יש מאמן אם לא בשביל הדברים האלה? אחרי שהקבוצה שלך מזריק כך גרוע, אתה לא עושה את החיים במחצית שם, אתה עושה לפחות במחצית. אתה לא יכול להשאיר את אותו הרכב, זה לא בסדר, אני לא. אחד הכי מזה, כי אני לא מאמן דה של פרשן, אני בא מאמן דה של מאמן, ואם אני מאמן ואני יושב במחרש, אין כל בעולם שאני לא מבצע את שלך. סגורי מנסה להיכנס לרחבה, נופל. ועכשיו שבתאי עם הסוג שמתפרצת הזו של מכבי פתח תקווה והמעיטה שנהדפת בקרן על ידי קדמיר והנה הרגע הקבוע, ודאי אפשר לראות את החיוך על פניו של יאני גבירותיי ורבותיי, אפשר להתחיל לשחק כדורגל חל את חלילה צהוב רביעי היה לסכנין סולומון והנגיחה של זיבוק של נבלמת ושוב הייתה שם הצלת ענק של אליוט בנק עם דומני שפשוט זרק את עצמו על הכדור גם שריקה לעבירה כדור של הגנת סכנין מצב נהדר כפול לסיבוק ואוטמן אחד שנפצע שם בניסיון שלו להציל כאן הנגיחה הראשונה גדוס וכאן במצב השני אוטמן פשוט זורק את עצמו לא, בהתחלה אתה עושה מחזה אתה עושה מחזה מוציא אחר כך אוטמן, תוך כדי נפילה, תראה עכשיו לבידה לא זה, הופ, בואו קבל את הכדור גם מהכדור, הביתה בכדור על הרגל והנה, מצב זה המצב ראשון, הכי טוב למכבי פתח תקווה אחד אחד במצבים, זהו עד עכשיו שוויון גם במצבים שבתאי שוב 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 ש
אזולאי, נפלא מצל קיים. עכשיו מאקו, סלומון. חבל לראות מה אנחנו צבים ליד סלומון, שמעביר את זה לצעיר, שמעבד לטאפי. וואו, בצעיר, צריך להיות לצעיר. צריך להגמיר את הצעוף. שלום.
השער, זה יהיה נחמד שלו. נוכל לראות את השער, לראות שחיל פה. שאין פה נגדל. כן, צריך לפתח. סולומון, לצעיר, מכבי פתח תקווה. לא זוכר את... הרבה זמן, והנה נימי שים הכדור לשבתאי. Oh!
להיכנס אליו. איניס מעביר לו את הכדור, כבר חזק מדי. עד עכשיו שופר בנוח יותר, השני קפוץ ודרוך, וסולומון המבשל ובדיוק התהפך המצב, היום חסר ביטחון, אז לא
השחקן נעצר לטובת הטיפול בדנינו. אנחנו שואלים אתכם, מי הוא איש המשחק שלכם? יש כבר מועמדים? תודה לאל. סמסו, השפיר, זכו מפרסים. לופטנזה מטיסה אתכם למשחקי ליגת האלופות בכדורגל. It's only you at the finish line. Factory 54 men. הגברים של קסטרו. אין גברים כאלה. גם הקהל של סכנין נרגע, שמענו אותם מעודדים לכל אורך המחצית הראשונה. קרן, תראה, קרן, בתודה, מקבו נוגע. סומה. סומה, נוגע. חלילה, אם לא היה לו צהוב, היה מוריד את סולומון ומונע את השער, אבל היה לו צהוב, ואז המסירה עליה בגור והסיומת, מה שצריך. קרן היא לכאורה הזדמנות לקבוצה התוקפת, אבל בתבונה ובנהירות היא יכולה גם להיות נשק קטלני לקבוצה המתגוננת. מבזבז כמה דקות מהשעון בעצירה הזו. כן, אני אומר, עם הכדור הארוך אנדרסון מרגיח לא טוב וזה מגיע לימיניס. עשרים דקות על השעון, אני תוסף את הזמן, יניס משאיר את זה בעקב לאל קיים עם האגבה, עותמן מרחיק עד מוגרם. לא מצליחים להפתח למסירה אחת טובה. עוד איבוד כדור של סכנין, פשוט זה יניס. רחת אל קיים, זה מרוכז אל קיים. עוד את הכדור. קומטי של טעויות סכנין. בכלל כל הוא מחצת השנייה. מסתכל את הסיכות. שבוע הבא, יום כיפור, יום שני, סכנין, מארחת באקו את ביתר ירושלים. פתח תקווה, ראש כן בשני, חדלת הליגה, נתניה. מעניין. אנדרסון, את קופס.
מדריד. הוא בסביבה שלו, ברגליים שלו, סכנה נפשות. באמת מדובר פה שחקן עם רזומה מן המפוארים. ובשבילו הוא משמע כאן פתח תקווה, שצריך להרים את עצמו. את העניין שם מהר להגיע אל הכדור והלו חזק מספיק שישיר נוסיבו חזק מדי שהיא כאן בחוק יותר לאחור בשל חוסר הביטחון שהיא נמצאת פה הרצון העז שלה לשמור כאן על הכדור יונתן, יש לו פה גדול מאוד במשחק של הכדור ספק, מערכת תקופה אחרת לגמרי ספק, אבל אתה יודע עכשיו הוא מביא לתוך הרבה, לוקאס שם! קיקי מציל! וסיבו פרוסיף על חכה משלו, מהלך מצוין של סכנין צחי גיגי מציל כאן את מכבי פתח תקווה משוויון נכנס במקומו, גם במיליון הגן של סכנין, הנה עוד הזדמנות לראות את השער של אביגור, בשביל של סולומון. מסיים את הכלילה, רם מרסיאל נכנס, שלומו יוצא חלוץ, נכנס בלם, מכבי פתח תקווה עוברת למערך של שלושה בלמים, סיבוק, דנינו ומרסיאל. רוצה את הנקודות, שרון נמנה. כן, אני הולך לשחק בשפיץ, זו השאלה. אף אחד, בלי שפיץ. בלי שפיץ. אף אחד לא מתאים שם, בלי שפיץ. אני שבמחק, אף אחד לא מתאים. נותן אולי למנור, לשחק את מי יותר. הוא נראה עכשיו את צעירי, מעביר את זה לאיניס. חשוב חלילה. גם עוד חילוף בסכנין. הילאל מוסא ייכנס. כן, נסה לרענן את החלק הקדמי, הילאל מוסא. שער ושער, הם עושים דברים יפים בליגה הלאומית, גם קצת בסכנין בליגת העל. שפיטר כמעט לכל אורך העונה עכשיו הוא באמת לא הוגש בפרקת השנה בכלל בכלל כאילו לא משחק פייל קרן, מכבי פתח תקווה עשה, עשה! גול! גול! דוריס ניניס הוא זה שיגביע פס מרחיק הוא חוזר לניניס עושה שם עבודה יפה וגם בועל! זו הזדמנות ענק למכבי פתח תקווה אחרי מהלך פשוט מהמם תשמע, אם ניניס היה כובש אבל רגע זה לא נגמר כי עכשיו סולומון שם הוציא את הרוחב וגם זה לא נכנס וכאן היינו עדים למה שחייב היה להיות ה-2-0 של מכבי פתח תקווה או ניניס במהלך הווירטואוזי שלו אחר כך סיבו, 5 מטר, בועט החוצה ובסופו של דבר כדור הרוחב של סולומון שלא פוגש אף אחד חברה ואלה התקפה עכשיו סכנין מן העבר השני עם פירס מוגרבי ואין שם עבירה מכבי פתח תקווה יכולה למהר עם ניניס שומר יפה על הכדור מעביר את הדמנקוס תכף המשחק יעצר ונוכל לראות שוב את שלושת המצבים הסופר מסוכנים בהתקפה אחת כן, של מכבי פתח תקווה כן, זה המצב של 2 מטר כדאי עכשיו צעירי, הולך על בלתה מרחוב. בוא נראה את הדקה המופלאה הזאת. זה התחיל את כדור הקרן שמוחק לו פה, ומיניס, שימו לב לזה. שימו לב לזה. פיץ' מעלה הוא כולו בגלל ביד. שבו קנטין עם היד, עם היד, מוציא שעה בטוח. שימו איזו החמצה. עכשיו תראה פה. רדעים, בטלום שעה אותו. Okay, it's a danger.
חלוצים, אין חלוצים אין חלוצים. כן, לא, יצא אביבור, אין חלוץ. אין חלוץ, אין חלוץ פיץ' שצריך להיות שם בתוך הקו החדש. האם מכבי פתח תקווה תצטער על שורת ההחמצות הזו? מנור סולומון, נעבה לעיניים במחצית השנייה, משאיר את זה לשבתאי. אתה נשמע על התוצאה, הוא רוצה את בנה אחת. הוא רוצה שחקן עם צבא, הוא רוצה את הליבור, מה זה בנה? חזק את הזה. אולי מוסה, מעביר את זה עכשיו לחלילה. חזק מדי, הקיים מרחיק לא טוב, עד מוגרבי. ניסה לעבור שם את קיים, לא עוד זכה, כדי להישאר ששחקן. טוב, יש פה דרמה בדקות האחרונות, והיא תלווה אותנו עד לשניקה האחרונה. איזה דקות. זה לא פשוט זמן ברור, אבל זה הרבה זמן. הנה עוד עיניים. עינת, אנחנו איתך. אני בא בנאי מכנס במקומו של חלד חלילה, אפשר לחשוב שזה בגלל הצהוב שהוא כבר קיבל, אבל אומרים לי בספסל שזה בגלל שגם הוא מתלונן על כאבים בבית השחילה. תודה, תודה. עדיין שלומי אזולאי ללוקאס. סיום מרחיק. פס. Thank you.
החוץ הארוכות שלו. כל שחקני סכנין, כל שחקני מכבי פתח תקווה בתוך הרחבה שלהם. עיניים עם תורנות אחת. גימיס, חיכת את זה יפה. לשנתאי, בריק נמצא שם מקדימה. כדור מיועד אליו, ודפקו סוגר טוב. לפס. עולה יותר ויותר לעזרת ההתקפה, ועכשיו יש שם נפילה, אין שריקה, אין עבירה, מריאני. הנה גימיס. Thank you.
קטן, אתה יודע, היכולת שלו, הכירות שלו, הכיוון שלו. חכמת המשחק. וואטרסון. שלומי אזולאי, מוריד את זה ללוקאס, מסרף את וואטרסון שצריך להגביע בנגיעה, זה מה שהוא עושה, אזולאי מוריד בראש, מוגרבי שם, צפוף, צפוף, הגנת מכבי פתח תקווה תצליח להרחיק, ניניס עם הכדור. אלקיה. ניניס. אין נבדל? אין נבדל של אלקיה. זו ההזדמנות של מכבי פתח תקווה לגנוב כאן את המשחק, הנה כדור הרוחב של אלקיה. אלי אוטמן, ראשון על הכדור. למוגרבי, עוד שלוש דקות, מוגרבי יוצא עם הכדור החוצה. לכדורגל גדול, אלא להשיג נקודות. ניניס. גם אותו במידה רבה מכבי פתח תקווה מרוויחה היום, נכנס כמחליף במצב של 1-0. אבל קודם כל, היו לה את כישורה וניצוצותיו, ופוס נפגע שם. נפס לו רגל. וגם מראה על כושר מוכנו לירות. פיסו התאונים. Go, go, go!
מכניס במאבק עם וואנדרסון. הוא חכם, הוא יודע לעשות את הכדור בפינה, תזדקן. מעביר את הזמן. מעביר גם את המסירה, מסירה מדהימה לבריק בתוך הרחבה. בריק אפילו לא הבין באיזו סיטואציה נהדרת הוא נמצא, מאבד את זה. אולי התקפה האחרונה של סכנין. השנה שעברה כאן בסיבוב השני, סכנין משווה בדקה 95. אברהם פס עשה את זה. האם זה יכול לקרות גם הפעם? אברהם פס. זו תהיה ההזדמנות האחרונה של סכנין. עוד כדור לא מדויק. ריק למיניס. זה לרומאיו. פתח תקווה אוכלת את השעון. זהו, 14 שבועות, 15 שבועות. מה? סיום המשחק, אפקט המאמן, החוסר שלו בפעם, האביב יודע כמה שרון מימר מגיע לקבוצה חדשה, הוא מיד מנצח ואחרי שבועות קשים בתחילת עונה בעתיד, מכבי פתח תקווה יכולה סוף סוף לשחרר אנחת רווחה ולחייך עם 3 נקודות בקופה.